אז היום אני רוצה שנדבר על ההתנגשות בצ'רלי קירק, שאני אישית הרגשתי בגלל המוות שלו כאב גדול, כאילו איבדתי חבר קרוב, וכמוני עוד מיליונים בעולם ובארץ. רק מה? קטע, בחדשות בישראל לא שמעו עליו, לא יודעים מי הוא, וגם אחרי שבדקו החליטו ללכלך עליו. עצוב. אבל יותר מזה מכעיס, כי גם הפעם בתקשורת משחקים אותה ראש קטן, כי הם כנראה חושבים שלנו יש ראש קטן. לא אכפת להם לצאת מטומטמים, העיקר לא לפגוע לעצמם בנרטיב שהם רוצים לדחוף לנו. וגם נדבר על טקס פרסי האמי, שבו שחקנים אנטישמים ושונאי ישראל כמובן החליטו לעשות מעשה אקטיביסטי אמיץ, מלא גבורה, חוצה גבולות, שהוא כמובן לענות סיכה מסריחה למען השלום. ואני רק רוצה לשאול, עד מתי שחקנים חסרי תועלת יחשבו שהשמש זורחת להם מהתחת והתערבו בדברים שהם לא מבינים בהם? היום יש לנו פרק טעון, קחו אוויר, בואו נתחיל. שוב השחקנים האנטישמים ושונאי ישראל החליטו לדחוף את האג'נדה שלהם בטקס האמי וענדו סיכה אדומה של ארגון שנקרא Artists for Ceasefire, שזה ארגון של שחקנים שבגדול קורא להפסקת אש מיידית בעזה והכנסת סיוע הומניטרי שכמובן ייגנב מהאזרחים הבלתי מעורבים בעזה ישר אל החמאסניקים המעורבים מאוד, וייתן להם עוד כוח להמשיך את הלחימה ולהחזיק את החטופים שלנו בתת תנאים והערבה. על הסיכה יש ציור של יד אדומה עם לב, כי מה מייצג יותר עזרה לטרוריסטים מאשר ידיים מגואלות בדם. בנוסף, יש שמועות שהם רצו לשים במקום הלב הקטן והחמוד צלב קרס, אבל הם הבינו שזה יהיה פחות שיווקי ופופולרי. אבל מה שהכי עצבן אותי זה שהגענו למצב שהתהילה דפקה את הראש כל כך חזק לשחקנים האלה, שהם אשכרה חושבים שהם מבינים משהו במזרח התיכון, או שיש להם חובה להתערב בדברים ובפוליטיקה, כי רק הם יצילו את העולם. שומעים? סתמו את הפה. איך אמר ג'ים ג'פריז בסטנדאפ האחרון שלו? שחקנים זה אולי הזן הכי נחות בתעשיית הבידור, הם הכי חסרי תועלת שיש, אפילו להטוטנים מדורגים יותר גבוה מהם, כי שחקנים בתכלס לא יוצרים כלום, ולשחק זה אולי הדבר הכי קל שיש. שימו לב שאיכשהו כשסטנדאפיסטים משתתפים בסרטים זה יוצא מעולה, אבל כששחקנים מחליטים לצאת בהופעות סטנדאפ לרוב זה חרא טהור. כשזמרים משתתפים בסרטים זה יוצא מעולה, אבל כששחקנים מחליטים פתאום להוציא שיר לרוב זה חרא טהור. כשיוצרי תוכן ומשפיענים משתתפים בסרטים זה יוצא טוב, אבל כששחקנים מחליטים פתאום להתחיל ליצור לעצמם תוכן לאינסטגרם או לטיק טוק לרוב זה יוצא חרא טהור גדול. לא סתם שחקנים התלוננו למזמן שיוצרי תוכן בטיק טוק גונבים להם תפקידים ועבודות, כי מלהקים חושבים לעצמם, היי, אני אביא שחקן לתפקיד הראשי, אחד כזה שיודע את העבודה ועושה מימיקות, ולשאר התפקידים אני אביא יוצר תוכן מהטיק טוק, כי הטיק טוקרים האלה יוכלו לבצע את אותה רמת משחק כמו שחקנים אחרים בפחות מחיר. ההבדל היחיד הוא שאם נשים טיק טוקרים בפוסטרים של הסרט או הסדרה נרוויח על זה יותר כסף, כי העוקבים שלהם אשכרה יבואו לראות אותם משחקים, כי משחק זה פאקינג קל. כל המסביב באמת קשה, כי צריך לאפר אותם טוב, להלביש אותם טוב, לסדר תאורה נכונה, לצלם באיכות ולערוך את הכל כמו שצריך. ותאמינו לי שאם יש את כל התנאים האלה כל אחד יכול להיות שחקן. לא מאמינים לי? למשפחת בוזגלו יש סרט. השבורים האלה מגולדסטאר גם הם משחקים בסרט. הסיבה היחידה שיש לשחקנים כל כך הרבה הערכה זה לא כי הם טובים כל כך או חכמים כל כך או מוכשרים כל כך, זה רק כי 90% מהאנושות הם מטומטמים שמתלהבים מכל דבר שהם רואים בטלוויזיה. אז אני רק רוצה לומר משהו לכל השחקנים בארץ ובעולם, שהתהילה עלתה להם קצת יותר מדי לראש והם חושבים שהם גאונים ושהם מבינים את המציאות יותר טוב מכולם. תעשו טובה, תורידו את הסיכות ותחזרו לעשות את מה שאתם יודעים לעשות בצורה בינונית מינוס, לדקלם טקסטים שאנשים חכמים ממכם ומוכשרים ממכם כתבו. רגע לפני שנדבר על הרצח של צ'רלי קירק ועל איך התקשורת הישראלית שוב מנסה להנדס לנו את התודעה לגביו, אני רק רוצה לציין שאני לא חושב שכל השחקנים הם חסרי תועלת. חלקם טובים, והטובים שבהם עשו סרטים מעולים כמו גלדיאטור, חומות של תקווה, כלבי השמורת, ספרות זולה, פורסט גאמפ ורקוויאם לחלום, אבל אלה סרטים שנעשו מזמן, לא כמו כל הזבל שדוחפים לנו היום עם תסריטים שהצ'אט GPT כתב ועוד בגרסה החינמית. אבל לצערי לא תוכלו למצוא את כל הסרטים שציינתי מקודם, הם חסומים לישראל בנטפליקס, אמזון פריים וכל השאר, ובדיוק, אבל בדיוק בגלל זה אתם צריכים את הספונסר שלי להיום. כן, אתם צודקים חברים, CyberGhost VPN. כל מה שצריך לעשות זה להיכנס ל-VPN, לשנות את הלוקיישן למדינה אחרת, להיכנס בחזרה לנטפליקס ובום, יש לכם את כל התכנים החסומים שלא נותנים לכם פה בארץ, כמו סרטים חדשים, סרטים ישנים ואיכותיים באמת, וים
אבל ים של האנימה. רוצים לטוס להוליווד לירוק על שחקן אנטישמי? וואו, אתם מפתיעים אותי באמת. אבל תיזהרו מהפו-פו, הכלא שם זה לא כלא מעשיהו. מה שכן, חפשו את הכרטיס טיסה דרך ה-VPN, כי גם חופשות, טיסות ומלונות אפשר למצוא בזול יותר. ואל תשכחו שגלישה דרך ה-VPN שלהם היא גלישה בטוחה יותר שמצפינה את כל המידע שאתם שולחים ומקבלים, כולל סיסמאות לבנק, תמונות וכל הדברים שאתם לא רוצים שהאקרים יתפסו. לסייברגולט יש 38 מיליון משתמשים, ואפשר להשתמש בו זמנית ב7 מכשירים שונים, ככה שתוכלו לחלק את המשתמש שלכם לכל מי שתרצו. 45 ימים לבדוק את המוצר, אם לא טוב תבטלו. כל זה ב8 שקלים לחודש בלבד. השארתי לכם את הלינק פה למטה, אז צ'רלי קירק, הדמות הבולטת ביותר בדור הצעיר של הימין האמריקאי, נרצח השבוע מירי צלף במהלך דיבייט באוניברסיטת יוטה. עכשיו, קודם כל, לפני הכל, קחו בחשבון שצ'רלי קירק לא היה סתם אחד, וזאת לא סתם ירייה, וזה לא סתם חיסול. זאת הירייה שפותחת תקופה חדשה בארצות הברית. אולי אפילו מלחמת אזרחים בין שני צדדים. צד אחד שמורכב מגברים ונשים אמריקאים שהם קצת יותר שמרנים, והצד השני שמורכב מגברים ונשים וגברים שמתלבשים כמו נשים, ונשים שמתלבשות כמו גברים, וכאלו שהם גם נשים וגם גברים ביחד, וכאלה שהם לא זה ולא זה, כי הם עדיין לא החליטו שמתיימרים להיות ליברליים ונאורים ומתקדמים. הפגיעה בצוואר של צ'רלי מסמלת השתקת, צנזורה ועריפת ראש, ופגיעה בחופש הביטוי במדינה שעד לא מזמן הייתה דגל לזכות היסוד הזאת. יום אחרי החיסול של צ'רלי אני פרסמתי רילס שמדבר על זה, אז למי שלא ראה, צ'רלי קירק נרצח אתמול, וזה מטורף בעיניי, כי זה משהו שמראה איך העולם החדש והחופשי והמואר הזה מחזיר אותנו פתאום לדפוסים של העולם הישן והסגור והחשוך. ומה שהאבסורד זה על ידי מי? על ידי אותם אנשים שצועקים כל הזמן ליברליות, הומניות, נאורות וקבלת השונה, כי שנים הם הרגישו מיעוט חלש ונרדף, והיום אחרי שהם קיבלו קצת כוח הם הראשונים לצנזר דעה שונה משלהם, להשתמש בכוח, ועכשיו גם למחוא כפיים כשרצחו אדם שחושב אחרת מהם. Charlie Kirk just got put down like a fucking dog in Utah and I could not be happier. Never believe the reason I'm smiling. And it has nothing to do with Charlie Kirk. Nothing to do with Charlie Kirk. ויקום המלפפון עם השיער הכחול שמגדיר את עצמו כפרי המיני בכלל ויקה את הגנן הפריבילג. המערב התחרבן על ידי אלה שברחו מהמדינות שלהם כי הם רדפו אותם, ואז קיבלו בית במדינת דמוקרטיות ומתפתחות, ועכשיו הם משתמשים בכלים של אותה מדינה שקיבלה אותם כדי להיות אלה שרודפים את בעלי הבית בבית שלהם במימון הבית. המערב נופל בגלל אוניברסיטאות שאמורות להיות המקום של חופש הביטוי וחקר האמת, אבל עם הזמן הפכו למקומות שהאמת כבר לא חשובה בהם, גם לא העובדות, גם לא ההיסטוריה, והפכו להיות חממות שמעודדות שנאה לאדם הלבן, למדינה שלו, לאדמה שלו, ומקדמות טרור בחוץ ובבית, וכל זה במימון כספים זרים, כדי לשלוח סטודנטים עם תארים כסוכנים עוינים אל תפקידים בתוך המערכת כדי לפרק אותם מבפנים. זה סוס טרויאני, אבל בתחפושת של חמור ערבי. עם כדור אחד לצוואר הם חיסלו את כל מה שהמערב המתקדם מייצג, והחזירו אותו להיות המערב הפרוע. שמישהו יעיר את השריף. כן, אבל למרות שחשבתי שראיתי כבר הכל אצל החבר'ה המטורללים האלה שצוחקים ושמחים מרצח של בן אדם אחר, לא ראיתי כלום, כי בהמשך היום התקשורת הישראלית סיקרה את החיסול של צ'רלי קירק, ומה אני אגיד לכם, האנשים בחליפות שם באולפנים באמת חושבים שאנחנו מטומטמים. עזבו שהם מציגים אותו כתומך טראמפ, לא כמייסד ונשיא Turning Point USA, ארגון סטודנטים גדול בארצות הברית, לא כפרשן פוליטי שמופיע בקביעות בפוקס ניוז, לא כמגיש פודקאסט ותוכנית רדיו The Charlie Kirk Show, לא כמחבר ספרים על כלכלה חופשית, לא כאקטיביסט, לא. איך? כתומך טראמפ, כאילו צ'רלי קירק הוא האיציר זרקה הישראלי. אחרי זה המנחה ירון אברהם שואל את הפאנל, תגידו, מישהו מכיר את הצ'רלי הזה? וכולם שם כזה, לא יודע, לא, אין לי מושג, לא שמעתי את השם. הוא שואל אותם איך הם מכירים את אחד האנשים הכי מוכרים בעולם, והם מתנהגים כאילו הוא הבת זוג שלהם, ששואלת אותם למה הם עשו לייק לתמונות ביקיני של עדי זריפי ממיקונוס, וכל זה רק כדי לגרום לצופים שלהם, אלה שלא פתחו את האינטרנט בשנים האחרונות, לחשוב שצ'רלי קירק הוא סתם וואחש מהרחוב. אחרי זה דני קושמרו הציג אותו ככה, שהגיב לרצח של איזה פעיל ימין אמריקני שרובנו לא שמענו עליו, בשם צ'רלי קירק. רובנו לא שמענו עליו, קושמרו? אם בחדשות 12 כל כך לא שמעו על צ'רלי קירק, זה יכול להיות רק משתי סיבות, ושתיהן מדאיגות מאוד. הסיבה הראשונה היא שהם באמת לא שמעו עליו, שזה מדאיג כי אלה האנשים שאמורים להביא למדינת ישראל את החדשות, העיתונות, ולפתוח אותנו למה שקורה בעולם. הסיבה השנייה היא יותר מדאיגה, כי אולי לכאורה צ'רלי קירק וכל מה שהוא עשה וכל מי שהוא היה פשוט, לא יודע,
פוגע להם בנרטיב, בדעות שלהם. אולי חס וחלילה הצופים שלהם היו רוצים לדעת במי מדובר וייכנסו ליוטיוב, יצפו בכמה מהסרטונים שלו ופתאום יצמח להם מוח מחדש, אז הם מקטינים אותו. הם לא רוצים לספר עליו כלום, אבל איך הם אוהבים להביא בכתבות שלהם רעיונות רחוב עם תומכי ימין משוק הכרמל, אלה שצועקים ביבי מלך ישראל ומנשקים תמונה שלו. למה? כי זה משרת את הנרטיב שלהם, והנרטיב הוא אנחנו יודעים מה טוב בשבילכם, הצד השני בבונים טיפשים, אל תהיו הם, תהיו אנחנו. ככה הם רוצים לצייר את הימין. דרך אגב, ביבי הוא לא ימין, ואם אתם חושבים ככה אז אתם בבעיה. אבל להציג את צ'רלי, איש רעות, משכיל, שולט בחומר, מדבר עובדות ותומך במדינת ישראל, זה לא טוב, את זה לא יראו. מזכיר לי את האמבוש שעשו על בן שפירו כשהודיעו שהוא הולך להדליק משואה, אבל אחרי שהם החליטו שהם לא יכולים להמשיך להתעלם ממי היה צ'רלי קירק, הם הלכו על הפלן בי, שהיא לספר עליו, אבל גם לדחוף שם אג'נדה. את האמת, כמה מכם הכירו את השם צ'רלי קירק לפני ההתנגשות בו? אתם לא לבד, הוא התנגד לניסויים חד-מיניים והפלות, הוא תמך לפעמים בתיאוריות קונספירציה קיצוניות, והפיץ טיעונים שהיו שנויים במחלוקת בלשון המעטה, כולל לגבי ישראל והיהודים. או שהם התחילו לתקוף אנשים שהביעו צער על הרצח שלו, כמו שאורי משגב, עיתונאי הארץ, יצא על אמיר אוחנה וכתב, יושב ראש כנסת ישראל אמיר אוחנה, הומוסקסואל גאה שיצא מהארון והתחתן ואימץ ילדים בזכות הליברליזם הישראלי והעולמי, מספיד את צ'רלי קירק שהתנגד בכל מאודו לזכויות והכרה ושוויון להומואים ולסביות וטרנסים, ובכלל לחלשים ולנשים ולכל מי שאינו גבר נוצרי לבן. אי אפשר להמציא את הפיגור שגדל בערוגת הפיגולים של הביביזם. עכשיו, שוב, אני אגיד, אני לא תומך בלפיד, גנץ וכל החבר'ה מהצד הזה, אבל אני גם לא תומך בביבי וכל החבר'ה מהצד הזה, כי לדעתי אין ימין ושמאל באמת, יש רק למעלה ולמטה. הם למעלה, אנחנו למטה. האנשים שבשלטון, לא משנה איפה, יחרבנו עליי ועליכם, ייקחו דברים שלא מגיע להם וינצלו את הכוח לטובתם. אבל אני בוחר לדבר על תקשורת כי אני חושב שגם הם, אלה שמייצגים את עצמם כמו כלבי השמירה של הדמוקרטיה, הם כלבי השמירה של האג'נדה שלהם בלבד, אבל היא גם האג'נדה של מי שמחזיק את הערוצים האלה ומשלם להם את המשכורת ומחזיק את המונופולים במשק ובגללו יש את יוקר המחיה ומריץ חברי כנסת לבחירות בכספים הפרטיים שלו ואז דורש טובות בחזרה, לא חשוב שמות. ובגלל זה חשוב להגיד לכל מי שחושב שבחדשות אומרים את האמת שהוא טועה, ושהחדשות זה המקום הכי מלוכלך שיש וצריך כל פעם מחדש להראות איך הם חושבים שאנחנו מטומטמים, למרות שאנחנו רואים בדיוק מה הם מנסים לעשות. זהו להיום אנשים טובים, ואם אתם לא רוצים שהיוטיוב יחשוב שאתם אנטי ג'וני ויצנזר את התוכן הכחול לבן שלי, שזה התוכן הכי פרו-ישראלי ואנטי חרטות שיש לפלטפורמה המסריחה הזאת להציע לכם, תעשו סאב לערוץ, לייק לאלגוריתם, תגיבו למטה מה אתם חושבים על מה שדיברנו עליו היום, ותשלחו את הקטע למישהו שאהב את צ'רלי כמעט כמו שאנחנו אהבנו. זה יעזור להרים את הערוץ ולהגדיל אותו כדי שנמשיך להביא לכם את החדשות והעדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל. תודה לשותפים שלי, חברי המועדון פה ביוטיוב ובפטרון, שבזכותכם חברים אני יכול להמשיך ליצור את התוכן הזה ואפילו ליצור אותו יותר, כי בקרוב אנחנו מכפילים את הכמות. צפו פגיעה. רוצים להיות שותפים שלי גם? תצטרפו למועדון החברים שלי פה או בפטרון, תגידו לי מה עצבן אתכם השבוע וככה נבחר ביחד נושאים לקטע הבא, נעלה ללייבים שמיועדים רק לכם וכו. תודה על התגובות שלכם בפרק הקודם, גם לאלה שיצאו חוצץ נגד מה שאמרתי, זה מעולה, אנחנו בעד שיח ודיון כל עוד אנחנו מדברים ולא יורים, כי איך אמר צ'רלי, כשמפסיקים לדבר דברים רעים קורים. נתראה עוד כמה ימים, ביי.